ערב טוב קהל קדוש, ערב טוב באר יעקב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אז ככה, במתכונת המצומצמת שלנו כאן, קודם כל הודות למזמיני הערב, ותומכי ותורמי הערב שכאן, והתורמת היקרה מאקו, שברוך השם, זכינו שבזכותכם, בזכותה, הערב הזה מתקיים כאן ממש ככה רגע אחרי שתם הסגר על המדינה, בשיעור שהוא מאוד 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 חשוב לי. זה שיעור שהוא הכנה לשיעור הרבה יותר מורחב שאני אתן בזמן שנחזור כולנו לבתי כנסת. אבל רגע לפני שנחזור ורגע לפני שאי אפשר לדעת מה יהיה, כי אנחנו נמצאים בלא נודע הגדול ביותר שהיה במאה השנים האחרונות. רק אני רוצה להגיד לכם שאני לא יודע מה אתם שומעים ביום-יום. אני לא יודע מה אתם רואים ביום-יום. אני יודע ממה אני ניזון, ממה אני שומע, מה אני רואה. וכמו תמיד, הקדוש ברוך הוא בשיעורים שלי מחבר חלק עם חלק. מחבר את הפאזל אחד על אחד. וגם היום, רגע לפני שנכנסתי לכאן, מזמינת המקום פה הערב, שאלתי שאלה לגבי פטירת אביה, שהחיים הם לא אותם חיים אחרי שאבא נפטר, והחיים לא חוזרים להיות אותם חיים אחרי שאבא נפטר. וכמו שאומרת הגמרא, שלושה שותפים לאדם, קדוש ברוך הוא תמיד איתנו, ויש עוד שתי שותפים לבורא עולם, זה אבא ואמא. ותמיד ששותף עוזב זה קשה, במיוחד שותף כמו אבא, שהעידה פה הצדיקה שאבא היה איש טוב, אבא היה מיוחד. תביאו לה שמיים לשתות, תביאו לה מים. באמת השיעור הזה ככה היום הוא בשבילנו, בשביל אלה שעדיין חיים, בשביל אלה שפה למרות שיש לכם מסכות עדיין נושמים, בשביל אלה שכאן, אני בטוח כמוני כמוכם שבדבר אחד הם בטוחים, שעל הכדור הזה לא לנצח נשארים. על האדמה אמנם עכשיו אנחנו דורכים, אבל בקרוב, ואי אפשר לדעת מתי הקרוב הזה הוא קרוב, ויש כאלה שהוא קרוב מתמיד, אנחנו נהיה מתחתה, מתחת לאדמה הזו. והיום בשיעור כאן הערב, שקצת יהיה מפתיע, יכול להיות שאת החלק השני של השיעור אני לא אתן, בטח לא את המורחב יותר, אבל אני רוצה לפתוח לכולנו ולכל עם ישראל שצופה בנו עכשיו, קצת דברים על היום הבטוח מכל הימים. לא בטוח שכולם זוכים לילדים, לא בטוח שכולם זוכים להיות הורים, לא בטוח שכולם זוכים לחיים חלקים, מאושרים, גם לא בטוח שאנשים כולם זוכים לנישואים, לא בטוח שכולם זוכים לימים שמחים, לא בטוח שכולם זוכים להיות מכובדים, עשירים או גיבורים, אבל מה שבטוח שברגע שנולדים נפטרים. ואני מסתכל ככה על כל התורה ואני אומר, סוף מעשה במחשבה תחילה. וכמו שאומר התרגום, כמו שאומרים רבותינו המפרשים, מה זה סוף מעשה במחשבה תחילה? שצריך לחשוב על הסוף. סוף מעשה. הסוף שיעשה לכולנו, השם יתברך בסוף יביא את הסוף על כולנו. עשיר, עני, יפה, חתיך, מכוער, מכובדת, פחות מכובדת, שמנה, רזה, גבוה, נמוך, רזה, דחליל, דובון, בלסבון, אני יודע מה, כולם נקברים. אבל דבר אחד נמד אותנו התורה. במשפט הקצר הזה, סוף מעשה במחשבה תחילה,
זה דבר אחד אני מבקש מכם. אל תמותו לא מוכנים. אל תמותו לא מוכנים. אתם תמותו, רק תהיו מוכנים למוות. למה? כי אתם מתכוננים להכל. אבל לא ליום המיטה. כולם בטוחים שעכשיו הם יוצאים מכאן הביתה והם יחיו. כולם בטוחים שעכשיו הם נוסעים לעבודה והם יגיעו. כולם בטוחים שעכשיו הולך להיות להם איזה אירוע והאירוע יתקיים. ופתאום אתה רואה תקופה שהכל מתבטל. לא היינו מוכנים. פתאום בר מצווה זה רק תפילין. ופתאום חתונה זה רק קידושין. ופתאום ברית מילה זה רק המילה והחיתוך. ופתאום הכל נהיה הפוך. לא היינו מוכנים. והגמרא אומרת, גם ביאת משיח צדקנו יהיה כערף עין ברגע. וגם המוות יכול להיות כערף עין ברגע. אדם נוסע לאיזה מקום עובר תאונה, רגע לפני היה על ההגה, רגע אחרי כבר רואה את עצמו מלמעלה, אוחס בהגה מדמם, הוא כבר לא כאן. מישהו יודע מתי יגיע היום שלו? מישהו יודע מה מצפה לו מחר, עוד רגע? כמה אנשים, במיוחד בתקופה האחרונה, מגיעים הביתה בחורים צעירים, בני 36, אומרים שלום לילדים, מתיישבים, בכבדות נושמים, ודום לב במקום מקבלים. סבתא שלי, זיכרונה לברכה, לפני 7 שנים, התקשרה אליי, שאלה אותי שאלה, היא הייתה גרה בבלוק של כולם חילונים, אבל היה שם בחור דתי שעשה איזה מעשה שברגע שעולים או עושים איזה רעש או... אז האור נדלק, והיא אומרת לי, מה זה? זה אם האור נדלק, כי מישהו עלה, זה חילול שבת, אני אחלל שבת אם ככה, כי זה יוצא. אמרתי, סבתא, מאיפה בא לך שאלה על חילול שבת? מה לך ולשבת? היא אומרת, לא, הוא התווכח איתי, אז אמרתי לו, הנכד שלי עכשיו נותן שיעורים וזה וזה, והוא דתי, והוא יענה לי כאילו... אז אמרתי לה, כן, סבתא, אם בגללך ככה וככה זה, אז כן, זה חילול שבת, סבתא. אמרתי, טוב שאני כפר עליך, אמות עליך וזה, בשפה שלה, אז אני אין זה וזה, ולהתראות. להתראות, יצאנו מבני ברק עם הילדים, נסענו הביתה, הגענו הביתה, אחי סבי, אחי, התקשר בוכה, אבל בוכה. ושהוא בכה ככה חזק, הייתה לו תינוקת, הייתי בטוח קרה משהו לתינוקת, סבי אחי בוכה נחנק. אני אומר, סבי אחי, מה כפר, דבר אליי. היא הלכה, הוא אומר לי. אמרתי לו, מי זה לך? השאר אני בראש שלי, זה היה אמא שלי, או חס שלום, שתחיה אמא שלי, או שהילדה שלו. הייתה לו ילדה אחת ראשונה בכורה. נבהלתי כי הילדים שלי איתי, כולם איתי, עכשיו חזרנו. אמר לו, סבי, מי הלך? מה הלך? אמר לי, סבתא, הלכה. אמרתי, לאיך הלכה? לפני 5-6 דקות דיברה איתי. שאלתי שאלה. אמר, הלכה, זהו, הלכה. תבוא לפה. רגע אחרי שסיימה את השיחה, עם הטלפון ביד, קיבלה דום לב. היא לא ידעה שזה יקרה. אנחנו לא היינו מוכנים. ובשיעור הזה אני רוצה, אמנם לא לדבר אולי על הרוחניות שצריך להיות מוכנים, אלא דווקא על דברים אחרים שקצת יפתיעו אותנו בחיים. כי לצערי אנחנו מוכנים כמעט לכל התרחישים, אבל לא מוכנים למה שהכי בטוח בחיים. וזו ההסתלקות שלנו מהעולם הזה. ואני מסתכל ככה, אני אומר, רבותיי, הכל קצוב. הזמן של כל אחד מאיתנו יגיע. האם אנחנו מוכנים? האם אתם מוכנים ליום הזה? האם אנחנו התכוננו ליום הזה? ויש פה, יגידו לי, מה, אני בחור צעיר, אני בחור בן 12, רבנו. נכון. אבל אף פעם לא מוקדם להתכונן ליום הזה. אף פעם לא מוקדם להתכונן. לא בין 12, לא בין 22, לא בין 102. במיוחד בדור שלנו, במיוחד עם המעשים הבזויים, הקרימינליים, הקיצוניים, הזוועתיים, הלא צנועים. במיוחד בדור של הרבה פציעות, הרבה רמיסות, הרבה מילים. הרבה פגיעות. האם אנחנו כולנו מוכנים?
האם אנחנו התכוננו ליום שיגיע על כל אחד מאיתנו בחיים? אתם מסתכלים עליי עמומים, אבל אני חושב שלגן הכינו אותנו. לבית ספר הכינו אותנו. לבר מצווה הכינו אותנו. לצבא, לישיבה, הכינו אותנו. לנישואים הכינו אותנו. לא עלינו לגירושים, מכינים אותנו. ללידה, מכינים אותנו. להורות, מכינים אותנו. לכל דבר מכינים אותנו. אבל מישהו פעם מכין אותנו ליום של המיטה שלנו? מישהו פעם ניסה לדעת מה יקרה יום אחרי שאני עוזב כאן ואני כבר לא בעולם הזה? מה השארתי? עם מה הלכתי? למי השארתי? מה השארתי? היום זה לא כמו פעם. היום יש הרבה מה להשאיר. לאו דווקא בית עם גינה, או רכב עם תקרה מרופדת באור. אתם יודעים כמה דברים היום יש לאדם הכי פשוט, הכי פחות, הכי פשוט להשאיר? אנחנו חשבנו על זה? היום אדם משאיר טלפון שכל העולם נמצא בו. הוא משאיר פייסבוק שכל העולם רואה אותו. הוא משאיר מיילים שכתבו לו שהוא כתב לאחרים או לאחרות במקרים ה... מישהו מוכן לזה? מישהו מוכן ליום הזה? מישהו מבין שהיום הזה יגיע? אנחנו ניפרד מהחיים, אבל לא ניפרד ממה שמשאירים. מה שהשארנו ירדוף אותנו כל החיים. אנחנו חשבנו על זה? מישהו פה ישב ואמר, רגע, יש לי מבחן, אני מתכונן, אבל המבחן ייגמר. אבל החיים שיגמרו, אני התכוננתי אליהם? אני חשבתי רגע אחרי שאני נפטר, מה יעשו עם הבגדים שלי? מה יעשו עם הארון שלי? מי יודע אם החבאתי, מה החבאתי? יש הרבה אנשים מחביאים כספים בתוך הקירות, מוכרים את הבית עם הכספים בתוך הקירות, עם הכספים מתחת לאדמה, עם הכספים בגינה, אף אחד לא יודע, רק הוא. מישהו פעם חשב שאני יכול להגיע לאיזה יום שאני פתאום מתהלך ברחוב ואני אפול בלי הכנה? פתאום מישהו ימצא את הטלפון שלי פתוח ונפטרתי ויש לי שם מיליון ואחד דברים ותמונות, התכתבויות, מיילים. מישהו פה ישב וחשב רגע אחרי שאני אפטר מה אני משאיר אחריי? מישהו חשב למי אני משאיר מה שהשארתי אחריי? אתם יודעים כמה ילדות שולחים ברגע זה עכשיו בכל העולם, שולחים את עצמם, תמונות של עצמם לבחורים, לידידים, לבני זוג, לבעלים? את חשבת על זה שהטלפון הזה יום אחד יגיע לבן שלך אחרי שתיפטרי? יום אחד יצפה בטלפון שלך הבן שלך אחרי שתעלמי? חשבו שאת צדיקה? חשבו שאת נשמה טהורה? כתבו לך על המצבה אשת חיל, מי ימצא? בסוף מצאו שאחרי כמה שנים וחודשים אותה צדקת שלחה סרטונים לא עולמים? מישהו פעם חשב פה שהמייל שלי, הטכנולוגיה, המכתבים, הסודות, הדברים, מה שהשארנו בחיים, יהיו לעיני כולם גלויים? מישהו פעם תכנן את היום הזה? מישהו פעם התכונן ליום הזה? מישהו פעם פה חשב, רגע, אני הולך, אבל מה השארתי אחריי?
מישהו פה ישב באמת ואמר, רגע, אני הולך, הכל נשאר, אבל מה נשאר? מה השארתי? אני לא מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא הכל יודע ורואה. אני לא מדבר עכשיו על שיעור שאתה מגיע לשמיים, אוי, אם לא עשת תשובה על כל השטויות, איך תתבייש. הרי אומרת הגמרא שהגיהנום הכי גדול בעולם זה הבושה של אדם שעזב את העולם. כי רק פה הוא יכול להסתיר, שם למעלה הוא לא יכול להסתיר. שם למעלה הכל גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. שם כבר לא נסתם אחד מהם, שם הכל נפתח לעיני כולם. שם זה בושה, שם מרים את הכל. אם לא חזרת בתשובה על משהו, שם מרים לך. עשת עכשיו טעות איומה, ולא הצטערת, לא אמרת בורא עולם, אני מבקש סליחה, אני איך עשיתי את זה? אתה ברגע שאתה נפטר ולא עשת תשובה פה למטה, אתה עולה למעלה, מרים את זה לכולם, בואו תראו מה הוא עשה. ויותר גרוע, חושבים שהוא היה צדיק יסוד עולם. אומרים לו, בוא תראה מה הוא עשה בסתר, לעיני השם, ולא לעיני כולם, הוא היה צדיק. אני לא מדבר, זה שיעור אחר, זה לא הנושא של הערב, זה לא השיעור שלנו. השיעור, אני ארחיב את השיעור הזה וימשיך. אני רק אומר לאלה שעכשיו מסכנים, הם כבר לא בין החיים. כבר ללכת לא צנועה, היא כבר לא תלך. היא השתבח שמו, עכשיו היא מכוסה כולה. היא בכיסוי מוחלט. אפילו את הפנים לא רואים לה. זה גם לא כיסוי אחד, זה גם תכריכים, זה גם בטון, זה גם חולות, זה גם הצבא, וזה גם... שמונה כיסויים, הצדיקה. אבל מה היא השאירה? היא השאירה פייסבוק מלא בתמונות. היא השאירה מלא התכתבויות, סטטוסים, חולי, מה שעבר לה בראש. היא שלחה סרטונים להוא ולהוא ולאימא של ההוא ולאקס ולטריקס מיקס פיקס וכל זה נשאר לכולם. עכשיו היא נעלמה מהעולם ולכולם נשאר את מה שהיא הייתה פה בסתר, לא מול כולם. יש לי הרבה סיבות למה הכנת את השיעור הזה, אבל סיבה אחת זה, לפני חודש פגשתי מישהו, שהיינו חברים, שהיינו חילונים. והוא קרא את ליבי. הוא גילה לי שאחותו נפטרה. בחורה בת 30 צעירה. והוא נכנס לאחד הפייסבוקים שלה. והוא ראה מה כותבים לה. ואיך זוכרים אותה. והוא אחד שחוזר בתשובה. הוא אומר, בחיים שלי לא הצטערתי כמו שהצטערתי באותו רגע שראיתי איך זוכרים את אחותי. הוא אומר, אני לא יודעת על כל המעשים של הרב. אבל עד היום מה שזוכרים לאחותי, זה מה שזוכרים לאחותי. עד היום בחורים שקוראים לה, קוראים לה בשם הגנאי שלה. בשם הנרדף למעשים שלה. בגלל שאנחנו לא יודעים מי זאת, אז אני קודם כל רוצה שכל הדברים שנאמר הערב יהיו לעילוי נשמתה גם. בחורה שנפטרה מהמחלה תוך 4 חודשים. בגיל 30. אומרת, אתה יודע מה מצייר אותי הרב? שלא זוכרים לה את החסד. לא זוכרים לה את הרחמים שלה. לא זוכרים לה איך היא טיפלה באנשים, איך היא עזרה לנזקקים. זוכרים לה את המילת גנאי שלה. של המעשים הבזויים שלה. הוא אומר שקראתי את ההודעות שהיא קיבלה דרך הפייסבוק. הם לא ידעו שהיא כבר לא בעולם.
אומר, ואתה יודע, אפילו בהודעות שקראתי, הזדעזעתי. לא כיבדו אותה. בסך הכל הזמינו אותה עוד פעם. הציעו לה עוד פעם. אמרו לה, בוא, יהיה כיף. בוא, אני בא עם חבר. אומר הרב, הלב שלי נקרא. אחד על מה שהיא עברה. שתיים על מה שזוכרים לה שקרה. אני כרגע לא מדבר על לחזור בתשובה למעשים. זה לא שאמרתי, השיעור הזה צריך הרחבה גדולה מאוד, להרחיב אותו להרבה כיוונים. אני מדבר על מה השארנו. על מה הותרנו. על איזה שטויות עשינו המכשירים. על איזה דברים כתבנו לאחרים. איך פגענו, איך ציירנו, איך זוכרים אותנו אנשים. כי אנחנו היינו מוכנים להכל, אבל לא לפרידה מהחיים. אדם חכם יושב עכשיו בביתה בשיעור הזה, אחרי השיעור הזה, כותב מכתב סליחה לכל מי שהוא פגע בו. אחי היקר, אני רונן, תעודת זהות, בן של, גר ברחוב כזה וכזה. המספר שלי כרגע הוא ככה או ככה, רק שתבין שזה אני. אני כותב לך מכתב בשעה הזאת, בדקה הזאת. קודם כל עכשיו אני מוסר לך את המכתב. ואני משאיר עוד עתק שביום שאני אפטר מן העולם, אני רוצה שפלוני אלמוני יהיה שליח נאמן להביא לך את המכתב. שתדע שאני כבר לא כאן ואני מבקש סליחה. מישהו חשב על זה? לא להשאיר אדם פגוע? אם אחרי השיעור הזה נצא מפה ולא ניקח את זה איתנו, לא עשינו כלום בשיעור הזה. יש לכם עכשיו זמן, יש חלק בסגר, חלק בבידוד, חלק בהתבודדות, חלק מבודדים גם ככה. קחו את הזמן הזה. קחו מהיום הראשון עד היום האחרון. הייתה מישהי שפגעתי בה. צריך לחפש אותה. או לרשום את השם שלה, ולהשאיר מכתב שביום שאני לא אהיה כאן, שישלחו לה, ישגרו לה, שאני מבקש סליחה. אתם יודעים כמה זה חשוב? מה אנחנו משאירים איתנו? מה השארנו? אנשים משאירים את המחשב שלהם פתוח, יוצאים לעבוד. נפטרים. מחר אחרי שהוא נפטר, הבן שלו, אשתו, חבר שלו, לא משנה מי נכנס למייל שלו. אתה חשבת מה נשאר שם? אתה חשבת שנשאר מה שרשמת שם? מה שקיבלת שם? אתה חשבת שיבוא יום שאתה לא תחזור לשם ומי שיכנס לשם זה מה שיזכרו לך משם? מפחיד, אה? מפחיד. כי לא חשבנו על זה. חשבנו על מה מכינים לאכול היום בערב ואחרי זה הולכים לשירותים. אבל לא חשבנו על זה שהיום בערב אפשר ללכת ופתאום לגמור את החיים. למה? לא אוהבים לדבר על המיטה. אוהבים לדבר על החיים. אבל החיים יש בהם דבר אחד בטוח בחיים. שאף אחד לא נשאר בחיים. חשבנו על זה? אבל לא רוצים לחשוב על זה. לא רוצים כי... אבל אוי ואבוי אם נמות לא מוכנים. כותרת השיעור שלא נמות לא מוכנים. וזה רק אני מדבר איתך על הגשמיות בעולם הזה. תאר לך שאותה בחורה יכלה לשלוח להם הודעות, שלום, אני חזרתי בתשובה או שהפסקתי המעשים, בקשת לכבד אותי, אני מצטערת על כל המעשים שאני בוכה עליהם, אני בוכה עליהם, אני מצטערת עליהם. כואב לי הלב עליהם, בא לי למות שעשיתי את זה. בבקשה תסלחו לי, תמחלו לי ותשכחו לי. ואז הייתה נפטרת. אולי הם היו קצת זוכרים לה, אבל שוכחים לה. אבל מעבירים לה, ובטח לא מזכירים לה. אתם עכשיו חיים, אלה שורים בבית חיים.
תחשבו איזה שטויות עשינו בחיים. אני אשמח מאוד שאחרי השיעור הזה גם לא נעשה שטויות, כי ניקח בחשבון שהשטויות נשארים, וזה מה שזוכרים. אני בטח שאחרי השיעור הזה הרבה אנשים יגידו, רגע, לפני שאני שולח איזה הודעה, לפני שאני מצלם מסך וזה נשאר באייפון, לפני שאני משאיר איזה תיעוד של איזה התכתבות, לפני, אולי עדיף לחשוב פעמיים, כי סוף מעשה מחשבה תחילה, אם אני עוד שנייה לא אשאר פה. וואי, מה השארתי פה? השיעור הזה בול, אה? תתחילו קודם כל מהמכשירים. אימיילים, מיילים, סרטים, סרטונים, התכתבויות, צילומי מסך. תבקשו מאחרים, תמחקו את מהשיחה שלנו. לא נעים, מישהו יראה, ייפגע, אולי נכון לא יבין. לאו דווקא דברים לא רוצות צנועים. זה יכול להיות גם דיבורים שהיו ביני לבינך, שאחר מחר ידע, או שהוא צילם את המסך שלך ושלח לאחרים, כי היום נשים לא נאמנים. לא נשארו כמעט נאמנים. ככה בחשבון שמה שאתה מתכתב עכשיו עליו, הוא אחרי 5 דקות מעביר לו, שיראה מה דיברו עליו, אמין, מה זה, ואיזה, לא. חרטטנים, שקרנים, מוכרים, מלשינים, דור של מלשינים. דור של מצלמים, שולחים, פרסמים, מקליטים, מלשינונים, מה זה? זה דור, עם כיפה, עם זקן, מלשינים בעם. מלשינים מהתורה, זה, למינים ולמלשינים, עם כיפה, כובע וזקנים, וחליפות, והכל שאתה בחשמה. לפני שאתה מקליט, לפני שאתה, תחשוב! זה יכול להעביר הלאה! זה יש לי שיימינג! ושמיימינג! וזה ימחור אותי, וזה יעשה לי, ואם אני אפטר, אני לא הספקתי להסביר את עצמי. ומה יזכרו לי? את התמונות מסך שלי. אמרת למישהו בינינו במקום, פגעת בו? רמסת אותו? עכשיו זה זמן לשלוח לו מכתב סליחה. שאם אתה נפטרת, לפחות יישאר לו זיכרון שאתה ביקשת מחילה. ואם הוא נפטר, שהספקת לבקש ממנו מחילה. כי יש הרבה ילדים שבאים לקבר של אבא ועכשיו בוכים. אבא, עכשיו אני בא לדבר איתך מה שלא הספקתי בחיים. עכשיו אני רוצה את הסליחה שלך. מה שלא הספקתי לבקש ממך בעודך חי בחיים. לפגוע קל, לעשות שטות קל, לזרוק מילה קל, חרטט, לשקר, לשלוח מסרון קל, לעשות שטויות קל, לפתוח את הפה קל, ללכת, לעשות עבירה קל, לרצות את ההוא שביקש כדי, קל, קל, שטויות קל, הכל קל. אחרי זה, שהכל נגמר, זה מתחיל להיות קשה. לך תתקן את זה. לך תתקן את זה. לך תתקן את זה. נראה פרצופים עושים כן, פשש, כן, פשש. מקווה שאנחנו ניישם את זה אחרי השיעור. מקווה שאחרי שדיברנו על נושא כזה חשוב, שאני לא בטוח שהרבה חשבו על דבר כזה, או שהרבה יכלו להביא דבר כזה בשיעור כזה. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על שנתן לי את התעוזה להיות אחד מיני מעטים, או לפחות שקיימים, שכן מדברים על זה, ויש כאלה בן פורת יוסף. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב. מה ישמעו עליי? איך ידברו עליי?
איך יזכרו אותי? מה פתאום שעה הסודות שלי? איך ינציחו אותי אפילו? איך יוצאים מכאן? איך תראה המצבה שלי? מה יכתבו עליי? שלא נמות לא מוכנים. אפילו צריך לחשוב, אפילו עכשיו לחשוב, אני נכון להיום בגיל כזה וכזה, תאריך כזה וכזה, אני מבקש שאם אני אפטר בקרוב או לא אשנה את כל דבר בנפרד. אני מבקש להיפטר, אם אני נפטרתי, אני מבקש להיקבר בבית העלמין פלוני אלמוני. ליד פלוני אלמוני. שלא ליד פלוני, או איך השלום, שלא טיפה, לא ישימו אותך ליד מישהו שלא מספיק בחיים סבלת, גם במיטה תסבול. אפילו על זה צריך לחשוב. נכון להיום אני מבקש שאם עד אז לא, דברים משתנים בחיים, זה לא נקרא שתי פנים, זה לא נקרא הופך בדיבורו, משנה בדיבורו, לא, החיים משתנים, היום אתה אוהב, מחר אתה פחות אוהב, היום אתה סומך, מחר אתה פחות סומך, היום אתה נותן את הלב, מחר אתה נפגע, אתה לא יכול כל היום להישאר, את החיים משתנים. יש לך מה להשאיר? אפילו יש לך, לא יודע מה להכשיר. תגיד, אני, מה שנשאר ממני, זה הולך לכל הילדים שלי שווה בשווה. חכם, למה? לא רוצה מחר להגידו, אבא אמר שלי, אבא אמר שלי, לא, הנה אבא רשם, כל הילדים מקבלים את מה שיש לי, מתנה. לא ירושה, מתנה. שווה בשווה. אתה מונע מחלוקות במה? במיטה שלך, אתה מונע מחלוקות. ואיך אומרים רבותינו, המכין את יום מיטתו, מונע בעודו המון צרות ובעיות, ועוגמת נפש, וטרדות, ומלחמות, ובעיקר עיקר בושות, בשיחין את יום המיטה שלו לבאות. אם אבא היה מכין את יום המיטה שלו ומבקש מהילדים שלו, איך לקבור אותו, מה לכתוב עליו, איך לעשות את ההלוויה שלו, איפה ישבו עליו, איפה הוא רוצה, מה רצונו, מה דעתו, מה מבוקשו, אם הוא היה פחות מלחמות, הנה אבא ישיר, הנה מה אבא רוצה, עושים מה אבא אמר, זהו. הנה אבא גילה, בקרניז יש לו פה 100,000, בתוך הקיר יש לו 120,000, הנה שם, ובגרב של אמא לפני 20 שנה, יש לו שם 25,000 ואת הבת, שאת הבת ימחרו ותחלו... לא, למה מלחמות? למה היה גנב? מצאת? לא אמרת? ידעת? שיקרת? אבא סיפר לך לא לי, אהב אותך יותר... לא! חכם! מכין את יום המיטה שלו. בהכל. זה שיעור שצריך להרחיב אותו. אבל אדם חכם, לא נפטר לא מוכן. הכל אתה מכין, תכין את יום המיטה שלך. עבר לך שינוי, עבר לך, אה? קח את המסמך הזה כתבתי לגבי המכשור. זה כתבתי לגבי התכשיטים. זה כתבתי לגבי המוצא. זה כתבתי לגבי הנכסים. וזה כתבתי לגבי יום המיטה. וזה כתבתי לגבי הבגדים. וזה כתבתי לגבי השיעור. זה כתבתי לגבי... אני מכין לכל דבר את המסמך שלו. שמחר אני אפטר, יש להם הכל מתויק, מסודר, מה אבא ישיר, מה אבא רצה, למי אבא מוריש, למי אבא ירשה, למי מה? שקל לחכמים, ביום שנפטר, למחוק את הפייסבוק שלי. ביום שנפטר, הנה הקוד של הבנק, הנה הקוד של הזה, הנה הסיסמה, יש לי פה. אתם יודעים כמה הזוונות יש בארץ ישראל במדינה שאין להם יורשים? מיליארדים. אתם יודעים כמה אנשים נפטרים ואחרי זה הילדים מגלים איזה רשע היה אבא בחיים? או איזה שטויות עשתה? אתם יודעים איזה דברים? לא מספיק הבושה עכשיו שהולכים... הילדים, אתם יודעים איזה דברים, אני לא רוצה להגיד לכם מה האוזן הזו שומע, האוזן הקטנה הזאת מה שומעת, דברים גדולים.
בזה שנכין את המיטה שלנו ונזהר מיום הפטירה שלנו, אומר הגר"א הקדוש שביום שאדם יזהר וישמר על יום מיטתו, בכך הוא נזהר מעודו בחיותו. כך אומר הגר"א הקדוש מווילנה. בזה שתיזהר על המחר, אתה בעצם נזהר על היום. כי למה? סוף מעשה? מחשבה תחילה. אני מכיר אנשים חכמים, השאירו מכתבי אהבה והרצה ותודה לאנשים מסוימים בחיים. אמר, מחר אני פטר, רוצה שידע כמה היה חשוב לי, כמה הכנתי את היום שלי, ושהכנתי מכתבים שהוא היה אחד מהם שאותם אני אוהב, אני אהבתי אותו בחיים. זה אחד הזה שקיבלת המכתב שלך, יעשה לך שיעורים לעילוי נשמתך, יזכיר אותך כל יום, יעשה לך יעשה לך סעודות לעילוי נשמתך, יוציא לך דיסק, למה הוא יודע כמה כמה חשבת עליו עוד לפני שנפטרת, כמה הוא היה בלב שלך, כמה טוב להשאיר, הכל מוכן. מכיר אנשים, יש להם 20 שנה דיסק און קי USB, הכוננים הארד דיסק של תמונות מהעבר, מהימים של השחר, מהמסיבות, מהשטויות, מהצילומים, מהחרטות. פתאום הוא נעלם מן העולם. הבן שלו לוקח את הארדיסק, מכניס למחשב נייד, ורואה את אבא פנן. אבא עושה מעשים שאפילו הגויים לא עושים. אתה יודע איך לזכור את אבא שלו בחיים? הלך האבא, הלך הילד. חשבנו על זה עד היום? לא, אה? לא חשב, אה? דחק, בשביל זה יש שיעורי תורה, בשביל זה יש מזמינים, בשביל זה יש את הערב שהזמינו הזוג המקסים הזה, הצדיקה מאקו, שאם לא היא, השיעור הזה לא היה יוצא לפועל היום. הקדוש ברוך הוא דע לך, גלגל זכות על ידי זכאי. מי שעושה שיעור תורה ועוד כזה שיעור תורה, כנראה שיש לו זכות גדולה בשמיים. כנראה שהשיעור הזה נשמע את אבא שלך, לאבא שלך יש זכויות גדולות בשמיים. כנראה שאת הצדיקה הזו שנתנה לשיעור הזה כל מה שחסר, כל מה שצריך, קחו, רק תעשו שיעור תורה. כנראה שיש לה זכות גדולה בשמיים ובארץ. זה שיעור כזה שיכול למנוע מאנשים לא להיפטר בבושה בחיים? זה גם ימנע מהם לא לחיות בבושה בחיים. הם לא יחיו בבושה. אני כבר לא יודע שלא ימותו בבושה, גם לא יחיו בבושה. כי אי אפשר לדעת מתי ניפטר. אי אפשר לדעת מתי נעלם. לפעמים יושב עם אבא שלי, אדם חכם מאוד, אני מאוד אוהב אותו. איזה אבא יש לי, בן פורת יוסף זכרני, הקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה. נתן לי הורים, השתבח שמו לעד. אני רק על זה שיש לי כאלה הורים, אני חייב לקדוש ברוך הוא את כל החיים שלי, אני חייב לו את הכל גם ככה, אבל עם כאלה הורים. כל הזמן אומר לי, אני שיפטר, תעשו לי דברים צנועים, אני לא בא לדבר על זה, אל תדבר. אם אני מבין את זה, שכמה שהוא מדבר על זה, כמה כאילו, כמה זה נכון להגיד את זה. אני רוצה הכל פשוט, אני רוצה הכל צנוע, אני משאיר לכם בצד, שלא יהיה לכם כבד ההוצאות, ולא משאיר לכם, יהיה לי זה. הוא למד את זה מסבא שלי, סבא שלי שנפטר, אמר, אני משאיר את כל הבית, משאיר את הכל, הנה, קחו, אבל משם תפרישו לפני שתחלקו, תפרישו להוצאות של הפטירה. אני לא רוצה שיהיה כבד על אף אחד, אני רוצה שיהיה שפע של אוכל, שפע של הכל, שלא יהיה חסר כלום, לא בשבעה, לא בחודש, לא בשנה. וגם שלא יהיה כבד עליכם, הנה, השארתי את... כמה זה חשוב. כמה זה חשוב להיות מוכנים ליום שאף אחד לא רוצה שהוא יגיע. אבל הוא הכי בטוח בחיים. יש ספר
יש פירוש על הזוהר שאסור להביא פרחים לבית העלמין. פרחים על המצבה זה מינה גויים. ותאריך לועזי על המצבה זה כביכול תזכור של אמך שמו ויאבד זכרו, הבן של הקדושה שהתעברה מרוח, מרוח פרצים שהייתה דרך החלון. בזה שאתה מזכיר את התאריך הלועזי, אתה מזכיר בעצם את הספירה ליום הולדתו של אמך שמו. וזה עושה צער על המצבה, לנפטר, כי זה על המצבה שלו. אז יש אנשים חכמים ביקשו על המצבה שלי, לא לכתוב עליי כלום, שום כלום. מלבד נפטר ביום א' באדר תף שין. ואם יש דבר שאני מרשה שתכתבו עליי, זה שאחד, שתיים, שלוש. שאנשים היו קמים מהקבר, היו שוברים את המצבה, חוזרים לקבר. היה מלווה בריבית, כתבו עליו, איש חסד ענק היה. הייתה אוכלת שרצים, הייתה אוכלת סושים, עם עקרבים, והייתה אוכלת, הייתה אוכלת שרימסים לארוחת בוקר, ובלילה, לא, הפלקה והיא היו חברים, כל הפליקות והפלקות, וכותבים עליה, אשת חיל, מי אמצע? להכין את עצמנו. אדם צריך, במיוחד שעכשיו טיפה יש זמן, לשבת, להכין. להכין, הנה אני, היום, ככה וככה. במי פגעתי, אני מצטער. מבקש סליחה. היום מבקש סליחה. היום להגיד, אני יותר לא מקפיד על אף אחד. אני ברגע זה מוחל לכולם. מי שעשה לי הכי רע, הוא לא עשה לי רע, בורא עולם, זה בכל מימד. אני מוחל לכל יהודי. אני מוחל לכל יהודי, אני מוחל לכל אדם, אפילו לאותו אחד, לאותו אחד, אני מתגבר על היצר שלי, זה שיעור מחר, זה השיעור מחר, זה השיעור מחר, אני מתגבר על היצר שלי, בן אדם שאכלתי אותו, השקיתי אותו, הבאתי לו מיטה לישון, מצעים, סדינים, קריות, מאכלים, חופשים, ימים, שבועות, חודשים ישן אצלי בבית, ובסוף פגע בי, בגד בי, שפיל אותי. אבא, זה לא, זה... אתה פשוט רוצה שאני אתרחק ממנו. כנראה הוא לא היה הכי מתאים לי. כנראה רצת שאני אתרחק... אבל אבא, אני לא, זה לא, זה אתה. אני מוכל לו. לא מקפיד עליו. גבר על היצר. השיעור מחר, איזה שיעור מחר הולך להיות. אבא, אני פגעתי באנשים, נכון, הייתה כוונתי לשם שמיים. הייתה לי כוונה נכונה וטובה. הייתי צריך לדבר על זה אחרי, צריך לדבר על נושא בכללי, בלי להגיד את השם, בלי... יש לה שם, יש לו שם ילדים, אבא. גם לי יש ילדים. צריך לבקש סליחה. נכון, פגעתי, אבל מחר אני אפטר, למה שתגיד... ברוך שפטרנו. שתגיד, הוא היה כזה וזה וזה, אבל... היה לו לב לבקש סליחה, אני אזכור לו את הסליחה שלו. לבקש סליחה. יש לי בחור, אומר לי, במילים האלה, אומר לי, הרב, שתדע, אני הייתי חילוני, ניסיתי הרבה שטויות. חטאתי להשם, אביתי, חטאתי ופשעתי. אבל אשדע לכם כל השטויות שעשיתי, והייתי עם הרבה, אומר לי, הרבה נשים, עשיתי הרבה שטויות. אבל אף פעם לא פגעתי באף לב של אישה. לא הייתה אישה שהלב שלה היה נשבר מני. וגם כשרציתי לשחרר אותה, דבר אחד אמרתי לה, את תמצאי טוב ממני, אני לא בשבילך. שכנעתי אותה שאני לא בשבילה. ואחרי שכבר הבאת למצב שהיא אמרה לי, טוב, אתה יודע מה? אני אמצא טוב ממך. ותודה רבה על הימים היפים. השארתי עקבות של דבש ולא עקבות של סוס. כי עקבות של סוס, אף אחד לא רוצה לחזור אחריהם. אבל עקבות של דבש, תמיד הדבורה תראה אותה, אתה תמיד תראה, היא תמיד, יש לאן לחזור. יש מה לזכור.
תחשוב. אדם שילבה בריבית. מת מתוך ההלוואות בריבית. מחר סמים, מת מתוך המחירת סמים. איך הזכרו אותו? רוצח. טוב שמת. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אתה צריך להגיע למצב שיגידו, יאללה, זהו, זה, אם זה הלך, הלך העולם. אם הוא לא נשאר כאן, כלום לא נשאר כאן. אם אין אותו, אין לי כלום. אם אמרו עליך את זה מי שמכיר אותך, דע לך. איך בודקים מי אני? תראה מה אומרים עליך אלה שקרובים אליך. אם הם לא יכולים בלעדיך, אם שאתה נכנס הם קמים מבסוטים ושאתה הולך הם בוכים, אם שהם חיים בלעדיך חיים והם מתים, סימן שאתה היית חי אמיתי בחיים. אחרי השיעור הזה לא מבקש הרבה. לכו, תדאגו ליום המיטה. גם אם הוא יהיה עוד במאה שנה. גם אם יש לכם עוד 80 שנה, 60, 70 שנה. אבא, שלב ראשון מתוך השיעור הזה שלא נמות, לא מוכנים, אני קודם כל דואג עכשיו להתחיל לעשות שינויים, לעשות מחיקות, לעשות צינונים, לבדוק מה אני משאיר אחריי בחיים, שלא יהיו בושות. כי ייתכן שעשינו תשובה. עשינו תשובה. בשמיים נתקבל, השתבח שמו לעד. אבל איך נזכר? איך יזכרו אותנו? זה שיעור שצריך להרחיב, זה ככה, איך אומרים, מחילה מכבוד תורתכם, זה על רגל אחת, שעה 9 אתמול התחלתי, 9:30, 10, היום לפני השיעור סיימתי, בוא נגיד, כמה שעות. במחשבה על השיעור שצריך להרחיב אותו, ולפתוח אותו עוד אופקים, לסדר אותו. שיעור תורה זרוק את זה, לזרוק, זהו. זה לא פצצה, זה לא חזיז. זה לא רימון על חרדים במאה שערים, לא, זה לא... לא, זה... נתתי לכם עכשיו פה איזה טעימה למה שצריך להרחיב אותו בשיעורים הבאים. קח את כל דבר נושא. רבותיי, מחר נפטרים, למי שיש מה להשאיר, ירושה, איך משאירים, מה כותבים, למי כותבים, מה, מו, למה, כמה, טק. טלפונים, מכשירים, מי, למי הרשאה, מי יוכל להיכנס, למי ניתן את הקוד, למה דווקא הוא, מה הוא... להרחיב. למה אנחנו מדברים על החיים, על החיים, על החיים זה טוב. אבל מה שבטוח זה שמתים. ועל זה לא חושבים. כמו שאמר פה הצדיק, דווקא את המיטה הזו מדחיקים. וזה לא נכון. זה לא נכון. בסדר צדיקי? מה השם שלה בזיכרונו לברכה? השיעור הזה לעילוי נשמת הרצל בן? גורג'יה. ולמזמינים, מה השמות? ציון בן גליה, רותן בת שמחה, שי. בן גיזנה. השם יברך את כולכם בברכת מזכה הרבים. תהיה ברכת מזכה הרבים הגדולה ביותר בעולם, על ראשכם ועליכם לעולם ועד אמן ואמן. ולהצלחת, והתורמת מעכו, שבלעדיה זה לא היה, כן, מה השם שלה, שלומי? אין לנו את השם כרגע? אנחנו כשנעלה את הזה, אנחנו נשים שם את השם שלה. אז השיעור הזה הוא גם להצלחתה ולכל בקשות ליבה ואיחוליה וכל מה שהיא תבקש, יהיה בעזרת השם בשידור שיעלה, החוזר, יהיה את ההקדשה פה ככה מתחת, פה איפה שעכשיו היד שלי נמצאת, אז ככה תהיה את ההקדשה לכל מי שידו בשיעור הזה. והשיעור הזה מוקדש לכל עם ישראל, שלא נתבייש, לא בעולם הזה, ובטח ובטח לא לעולם הבא. וזה היה רק פתיח, התחלה, של מה שחשוב לדבר עליו, לא פחות משום שיעור שדיברנו עליו לפני, וזה על יום המיטה. כי כתוב, טוב יום המוות מיום היוולדו.
סוף מעשה, מחשבה תחילה. אז אני מודה לכם שבזכותכם אני כאן. אם לא היה אתכם, לא הייתי כאן. ובזכות אנשים כמוכם, יש ליהודים בבית לצפות בשידור לייב את כל המערך הזה, שמאות ואלפים עכשיו צופים בנו, ועוד בשידור החוזר יצפו בנו עוד מאות ועוד אלפים ועשרות אלפים, ויש סרטונים שמגיעים למאות אלפים. וזה הכל בזכותכם, בזכות הנתינה, בזכות העזרה, התמיכה, הסיוע והתרומה שלכם. שזכות זאת תהיה לכל מי שתרם את הערב הזה, זכות עולמים. ומי שבעזרת השם ירצה להזמין שיעורים, נשאר לנו יום אחד בשבוע הבא פנוי, ובעוד שבועיים יש לנו יומיים פנויים, וככה בעזרת השם השיעורים חוזרים בהדרגה כמו שהיו, נסגרים יום יום, אפילו פעמיים ביום. אנחנו מחר משדרים שידור ישיר בשעה 9, ביום במוצאי שבת בשעה 10, מערים שונות, ביום ראשון בשעה 9, ביום שני שידור לייב כפול בשעה 8 ובשעה 10, ביום שלישי ב9, ביום רביעי, אם אני לא טועה, גם ב9. אם אתם יום חמישי עדיין נשאר פנוי, אבל כל מי שרוצה לסגור שיעורים, להזמין שיעורים, אנחנו פה לעזור בכל מה שאפשר כמו שלכם, השגנו, עזרנו, עשינו, רק כדי שלנו להקים את המערך הזה, כדי שנבוא לפה באמת באהבה, בנחת, לשם שמיים, כדי באמת לזכות את הרבים ולזכות ישראל. כי אנחנו יודעים, סוף כל משנה באבות, רבי חנניה בן הקשיא אומר, מה הוא אומר? מה הוא אומר? מה הוא אומר? שרצה, מה? הקדוש ברוך הוא, מה הוא רצה לזכות את מי? את ישראל. ולפיכך מה עשה? הרבה להם, מה? תורה ומצוות. מה זה תורה? תורה זה שיעורי תורה. אלה שמזמינים את השיעורים, גם מי שרוצה להזמין עכשיו, 050-63-222-63. להזמין את השיעורים עכשיו יכול להתקשר למספר הזה שנתתי, 050-63-222-63. זה המספר להזמין את השיעורים. אז מה שעכשיו עשינו זה תורה, כולנו יושבים פה ומקיים מצוות, לימוד תורה. הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, מה אדוני חפץ למען, מה? צדקו. מי זה צדקו? הצדק הכי גדול שלו, הדבר הכי גדול שלו, הצידוק הכי גדול שלו, זה להגדיל תורה ולהדיר. זה להגדיל את התורה ולהדיר אותה. ומה שעכשיו עשינו, הגדלנו תורה, הדרנו אותה, ודאגנו גם ליום המיטה, שזה יום הכי בטוח בחיים. אז מכאן אני רוצה להודות לכל תורמי הערב ותורמי הארגון הקדושים שעוזרים מרצונם, מליבם, ועוזרים לארגון הזה להתקיים בחסדי שמיים. אז אני מודה להם על כל הנתינה, העזרה והסיוע. ואני מודה לכל הקהל הקדוש צפה בנו, ולכל המבקשים שם הבקשות, שכל מה שביקשו וכתבו יתגשם להם ויתקיים לטובה ולברכה במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, בר יעקב, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ארבעים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.